היי לכולם, אתם צופים בעוד תוכנית של IBC Live, מעגלי רעיונות עסקיים. בכל תוכנית נדבר עם בעל עסק אחר בארגון IBC. לי קוראים ספי דורי, אני מטפל ומלווה רגשי, ואת גפנית מזרחי, יועצת קריירה. שלום גפנית. שלום, שלום. אהלן אהלן. אז הכנה אהלן. לגיוס, על זה אנחנו מדברים. למה חשוב לעשות הכנה לצו ראשון? למה ליום המאה? מה זה אומר? אז אוקיי, אז אני דקה אפתח בזה שאני יועצת קריירה שבאמת מלווה את הצעירים כבר למעלה משש שנים בכל הנושא של הכנה לקראת גיוס. בנוסף, אני גם מלווה צעירים אחרי הצבא, זאת אומרת חיילים משוחררים שבאמת לפני אחרי הטיול הגדול, כן. שגם בזה אפשר לגעת קצת היום. אז אוקיי, אז מה קרה שפתאום יש הכנה לגיוס בשנים האחרונות והכנה לצו ראשון וליום המאה? אז הצבא עשה שינוי, ובאמת רואה חשיבות רבה בלהכיר את המלש"ב היום לפני שמתחילים למיין אותו. והכלי המאוד ותיק בעולם הגיוס הוא בעצם רעיון אישי. כאשר הצעירים מגיעים לצו ראשון, אז הרבה פעמים הם לא יודעים לקראת מה הם מגיעים, ועולות הרבה שאלות, ובבית, איך שמקבלים את הצו הראשון כבר בדואר, אז יש איזושהי התרגשות נכון. מאוד גדולה, גם של המלש"ב עצמו, הצעיר עצמו, וגם של בני משפחתו, מתחילים לדבר, לשוחח, בין החברים מתחילה שיחה מאוד מעניינת, הנושא של הצבא נכנס לתוך החיים שלהם, ממש כאחד מהנושאים המרכזיים, והרבה פעמים מגיעים לצו הראשון כשקצת מבולבלים ולא באמת יודעים מה רוצים לעשות בצבא. יש כאלה שאומרים אני רוצה קרבי, אבל הם לא באמת יודעים מה קרבי מתאים להם. כן, כן. וההכנה לגיוס בעצם גם נותנת הרבה ידע להורים וגם למלש"בים עצמם. Mhm. אה, ואני אפרט פה בקטע של הצו הראשון. כן, איך באמת מתבצע האבחון הזה? סליחה? איך איך באמת מתבצע? מתבצע האבחון כזה? בדיוק. אז מה שקורה זה שלצו ראשון מגיעים ויש שלוש תחנות. יש תחנה אחת שהיא בדיקות רפואיות, שעל סמך הבדיקות הרפואיות קובעים את הפרופיל, פרופיל רפואי, וכל אחד מגיע עם מה שיש לו או אין לו. התחנה הנוספת זה מבחנים פסיכוטכניים, שלשם אני מאוד ממליצה ללמוד מראש, להגיע מוכנים. יש היום ערכות למידה באינטרנט, יש גם את הלומדות באתר מתגייסים, שבאמת אני מאוד ממליצה לכל המלש"בים להתאמן ממש שבועיים לפני לפחות כדי להגיע מוכנים. ויש את התחנה שלשם אני בעצם מכינה את הצעירים, זה הרעיון האישי. זו בעצם הפעם הראשונה שבה מתמודדים הצעירים עם רעיון כמו רעיון עבודה, שאנחנו מכירים את זה מעולם המבוגרים, הם בעצם מתמודדים עם רעיון אישי, שברעיון הזה זו ההזדמנות הראשונה והיחידה שלהם להגיד מה הם באמת רוצים לעשות בצבא ומקשיבים להם. זאת אומרת, זו הזדמנות נדירה עבורם להציג את עצמם בצורה נכונה, להסביר למה הם מתאימים לתפקיד שהם רוצים, וממש להגיד מפורשות מה הם רוצים לעשות. בזמני ובזמנם של עוד אנשים אפילו צעירים ממני לא הייתה הזדמנות כזו. בשנים האחרונות הצבא באמת שם דגש לכך שאם הוא מצליח ברעיון האישי להתרשם מהמלש"ב ולראות צדדים שלא לא רואים אותם במבחנים, אוקיי? אז אפשר לגלות התאמה בין הבקשה של המלש"ב לתפקיד מסוים לבין הצרכים של הצבא. ואז אוקיי. נוסחת הווין ווין היא נהדרת, Mhm. כי אותו צעיר מגיע ואומר וואי, אני יכול לעשות תפקיד משמעותי עבורי, שמתאים לי וליכולות שלי נכון. ולתכונות שלי, והצבא מקבל באמת כוח אדם טוב, הרבה פעמים עם ידע מאחת המגמות שהוא לומד, כן. ויש לנו התאמה מלאה. לרוב כשזה קורה אז יש סיפוק מהשירות בטוח. הצבאי, שני הצדדים באמת מנצחים, אחוז ההתאבדויות בצה"ל יורד, הכל ככה הרבה יותר טוב, כן. והיופי הוא שהצבא מקשיב, אוקיי? שהפעם ברעיון עצמו מאבחנת שגדולה מהם בשנתיים שלוש, מראיינת אותם בשפה שלהם, אוקיי? Mhm. מקשיבה וכותבת ומתעדת כל דבר. נהדר. עכשיו, אבל עד עכשיו דיברנו באמת על המועמדים לשירות ביטחון, אבל יש גם דברים בתחילת הדרך של אחרי השחרור, או לקראת הטיול הגדול, גם לשם את מכוונת?
נכון, אז אוקיי. גם לשם אני מכוונת. הרבה פעמים זה כבר אפילו קורה לי שצעירים שהיו אצלי בהכנה לגיוס מגיעים אליי אחרי שהם משתחררים. אה, הראייה שלי כיועצת קריירה, מכיוון שאני עובדת גם עם סטודנטים ועם צעירים משוחררים, אז אני רואה הרבה פעמים הזדמנויות לעשות תפקיד מסוים בצבא, שיכול לתת להם מקפצה הלאה לתפקיד באזרחות. אז אם נעבור לאוכלוסייה שהיא הבוגרת יותר, שהם כבר אחרי השחרור, חלקם מגיעים אחרי הטיול הגדול והם כבר מאוד בשלים להתחיל לבנות לעצמם מסלול לימודים, וחלקם מגיעים לפני הטיול הגדול ורוצים לדעת, כי הם רוצים לחזור ולדעת כבר לאן הם נרשמים, אוקיי? זה צריך לבוא אגב מהצעיר עצמו, ואני ממש טיפ להורים לא לדחוף אותם לאבחון תעסוקתי עד שהם לא מרגישים שהם מוכנים ובשלים, כי זה תהליך. אז מה בעצם עושים? עושים אבחון תעסוקתי שהוא אצלי בכל אופן מלווה בשלושה מפגשים שבהם אני חוקרת אותם קצת והם גם חוקרים את עצמם. אנחנו מדברים באמת על כל מה שקשור ליכולות ולאופי ולאהבות שלהם, ויוצאים לעשות שיעורי בית עם שאלון שמאוד מאוד עוזר להם ואפילו מעורר אצלם הרבה דברים ושאלות, ופתאום הם מגלים רגע אני גם אוהב את זה ואני טוב בזה. נכון. בסיום שלושה מפגשים כאלה אני יכולה לקבל כבר תמונה על אותו צעיר או צעירה איפה באמת אני רואה את הנטיות התעסוקתיות שלו, מדהים. ולכן אני יכולה כבר לבנות איזה מסלול קריירה של מסלולי לימוד אקדמיים. אני גם זוכר שסיפרת לי שיש גם הרצאות להורים לפני גיוס, את עושה את זה באופן פרטני, אולי בקבוצות. אז כן, יש דרישה, פנו אליי כן, לאחרונה, בשנה האחרונה, מתנסים או מקומות שבהם הם מארגנים להורים את ההרצאות האלה. ההרצאה הזו בעצם נותנת להורים ידע, כי לא תמיד בני הנוער משתפים את ההורים שלהם מה זה אומר צו ראשון, ולא משתפים אותם בהתלבטויות לגבי תפקידים, ואין להם מושג שהצבא גם עשה איזשהו שינוי בחשיבה שהוא מבורך בעיניי, בלראות את המלש"בים ממש מקרוב. יש המון שאלות להורים, אני מוצאת עצמי הרבה פעמים בשיחות מקדימות עם הורים עם המון שאלות, וההרצאות האלה בעצם נותנות את המענה. הן בעצם מקדמות את הנושא, את השיח של ההורים על נושא הגיוס הילדים, הרבה כן. שאלות גם מצד ההורים, צצות המון שאלות, וככה הם מגשרים את הפער הזה. מדהים, איזה יופי. גפנית מזרחי, תודה רבה לך שבאת לכאן היום. יועצת קריירה, יש לומר, אבל לא רק קריירה, גם עוד דברים, גם מלש"בים, גם הכל, נכון? גם לפני גיוס, אחרי גיוס. הכנה לגיוס, חיילים משוחררים, חיילים בודדים, סטודנטים, אני עובדת הרבה עם סטודנטים, גם באקדמיה, כן, אז כל האוכלוסייה הצעירה וגם אלה שבאמצע הדרך מוזמנים. תענוג. אם גם אתם רוצים לשמוע ולהכיר את המומחים שלנו או לקבל במה, ממש כאן, מספר הטלפון יופיע בסוף הסרטון. ועד לפעם הבאה, להתראות.